זה קיים. אז מה נעשה? אז בוא נשיג את זה דרך זוגיות. אז תגיד, אוקיי, אז מה אכפת לך? אז תוותר על הזוגיות וזהו. לא, אבל אם אני אוותר על הזוגיות לגמרי, אז אני גם לא יהיה קיים. למה? כי אם תגיד, אני לא רוצה להגיע לשם בכלל, אז אתה עוד פעם שם. אם אתה בכלל לא תרצה את המוחלט, אז אתה גם כן כבר הגעת אליו. בכל מקרה, זוגיות, גם זוגיות זה אחד הדברים שגורם לך להיות קיים. הרצון לזוגיות. כי אם אתה לא תרצה אהבה יחסית בכלל, אז בעצם יש לך את האהבה המוחלטת ואז אתה לא קיים. ויש בזה עוד עומקים כאלה ואחרים, ולא נסתה אליהם עכשיו. אוקיי? בוא נחזור לנושא היותר בסיסי של זוגיות. מה זה זוגיות טובה? אז בעולם אידיאלי, בעולם אידיאלי, זוגיות טובה, זה שאתה מרגיש שלמות. במחיצת, האדם השני. נכון, ריצת האדם השני. איפה פה הבעיה? איפה פה הבעיה? שקודם כל, טכנית, אין מישהו שתוכל להרגיש שלמה מחיצתו. כן, מישהו שהוא מושלם. אבל איפה פה הבעיה שתהיה, יש משהו מסוים, כל פעם שאת רבה איתו, את צריכה לדעת שזה גם טוב וגם רע, ולהבין למה זה טוב ורע. אם את יותר לא תריב איתו, ותגידי לו, אני מקבלת אותך איך שאתה, יודעת מה יקרה, אתם תיפרדו. אתם תיפרדו. למה? כי כדי לקבל אותו איך שהוא, את צריכה לצאת מהשיפוטיות שלך, ואם יום אחד תקבל אותך איך שאתה, נגיד לך, אני אוהבת אותך איך שאתה, איך שאתה, איך שאתה, אתה זה מסוכן. יכול להיות שהיא הולכת להיפרד ממך. למה? למה? כי אם אני אוהבת אותך איך שאתה, היא יכולה בקלות גם להתאהב במישהו אחר עכשיו. אני אוהב, אבל אם תאהבת אותי איך שאני בלי תנאים, אני יכולה לאהוב כל אחד בלי תנאים, כל אוהבת אותי. בדיוק, בדיוק. ואם, עכשיו, ואם יום אחד, ואם זה יהיה הפוך, ואם היא תגיד לך, לא, אני צריכה שתהיה ככה, צריכה שתהיה ככה, זה גם כן מסוכן. אם כל הזמן תחפש שתהיה מה שהיא רוצה, אתם גם כן תיפרדו, כי אתה אף פעם לא יכול להיות כל מה שהיא רוצה. נגיד שאומר לך, תראה, אני לא רוצה, אני רוצה לאהוב רק אותך, אני רוצה שתהיה בדיוק מה שאני רוצה. נגיד, זה גם כן מסוכן, למה? כי אתה אף פעם לא יכול לתת את כל מה שהיא רוצה, זה גם כן לא תאהב אותך. עכשיו, כשאת רבה איתו, נגיד, את צריכה לדעת לך, מצד אחד זה טוב, כי בזכות זה, יש לך ציפיות ממנו ולא ממישהו אחר, בזכות אתם ביחד. אבל מצד שני, זה גם רע, כי אם אין לך יותר מידע ציפיות ממנו, אתם גם כן לא תהיו ביחד. עכשיו, זה דבר שהוא מתסכל, מתסבך, וכולי וכולי למי שמבין את זה, אבל מצד שני זה גם פתרון. למה? כי כל פעם שיש לך חיסרון בזוגיות, אתה יכול להגיד, אוקיי, אבל מחויב שלי חיסרון, בזכות יש לי זוגיות. אם הבן זוג גם מלא את כל החסרונות, כבר לא הזוגיות. עכשיו, יש פה עוד היבט נוסף. אתה הבנת את זה, אדוני? בכלל הבנת את זה? הבנתי. מה הבנת? הבנתי שזוגיות זה... זוגיות, כמו החיים באופן כללי, זה לרצות משהו מסוים, אבל בתת מודע לעשות את ההפך. ועדיין לרצות אותו. אם אתה תצמד לאמת שלך עד הסוף, זה ישמיד אותך. אם אתה תגיד, אני רוצה משהו מושלם, זה ישמיד אותך. עכשיו, תחשבו על דבר מאוד זווית נוספת. מהי אהבה? מהי אהבה? אהבה זה כשמישהו עושה לך את מה שאתה אוהב. סתם, זה לא אומר כך. לא, אהבה היא גשר צר מאוד. זה בהמשך של הסיפור שסופר אתמול. זה מהירה לגיהנום. טוב, אהבה תלויה בכך שמישהו ממלא לך את החסרונות. יפה. עכשיו, מה פה הסיפור? עכשיו תתרכזו טוב טוב. מה עדיף? עדיף בן אדם... מה עדיף? עדיף בחורה שנראה טוב או בחורה שחושבת שנראה טוב? מה עדיף? תשובה עדיף שניהם, נכון? שהיא גם תראה טוב וגם תחשוב שנראה טוב, נכון? אבל, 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 לא יצויר, שוריך, מה אתה מדהים? זאת שנראה טוב וחושבת שנראית רע, וכל הזמן אומרת כמה נראית רע, או זאת שנראית רע וכל הזמן חושבת שנראית טוב, מה עדיף? תשובה, שניהם גרועים, נכון? יפה. עכשיו, מה הבעיה בזאת שהיא נראית טוב, שהיא גם חושבת שהיא נראית טוב? איפה פה הבעיה? לכאורה, תגיד לה, אז שהיא גם תראה טוב, היא גם תחשוב שהיא נראית טוב. מה הבעיה? שאז היא לא תרצה אותך. הבנת? כדי שתרצה אותך או שהיא צריכה לחשוב שהיא לא נראית טוב, או שהיא צריכה באמת לא לראות טוב. אני אסביר למה התכוונתי. אני אסביר למה התכוונתי. יש שתי אפשרויות. אני לא יודעת שהיא טובה. אבל לא יצויר שהיה, זה לא היה רוצה אותך. היפותטית.
השאלה עכשיו אדם מואר, אדם אתה רוצה אותו, ההיפותטי הזה אתה רוצה אותו. לא, השאלה אם זה יש דבר, אם זה יכול להיות בר השגה במציאות. תראה, נגיד שזה לא בר השגה במציאות, אבל ברצון אתה עדיין רוצה את זה. אז אני מסביר משהו מסוים. אני מסביר מה עדיף. עדיף בן אדם להיות במחיצתו של אדם מושלם, שחושב שהוא לא מושלם, או עדיף להיות במחיצתו של אדם לא מושלם, שחושב שהוא מושלם. עכשיו, מה יגיד הבן אדם? שניהם גרועים, כי אם הוא לא מושלם והוא חושב שהוא מושלם, זה בא להיות איתו. ואם הוא מושלם והוא חושב שהוא לא מושלם, זה גם בא להיות איתו. אז מה עדיף? ולכן הכי טוב זה להיות עם אדם מושלם, שחושב שהוא מושלם. אבל אדם שהוא במושלם, באמת מושלם, והוא חושב שהוא מושלם, אז הוא גם שירצה אותך. מה יש לו איתך? זאת אומרת, הסיבה היחידה שהוא אוהב אותך, או בגלל שהוא לא מושלם, הסיבה היחידה שהוא רוצה אותך, בגלל שיש לו חסרונות והוא חושב שאתה מלא לו אותם. עכשיו, אם יש לו חסרונות, זאת אומרת שרע לו עם עצמו. חייב. כן. טוב לו עם עצמו, יש לו חסרונות. נו. אם מישהו טוב למצוא, למה שהוא ירצה אותך? אם מישהו טוב למצוא, למה שהוא ירצה אותך? יכול להיות שטוב לי. אם טוב לו במאה אחוז, למה שהוא ירצה אותך? אבל אתה כל כך הולך למאה אחוז, טוב לי. אם טוב לי מאה אחוז, זה לא קיים. זה לא אני הולך למאה אחוז. זה לא אני הולך למאה אחוז. הסיבה שכרגע אתה לא עם בחורה, מישהי מסוימת, זה בגלל שהמוח שלך הולך למאה אחוז. אבל לא, אני רוצה שתהיה כזאת וכזאת וכזאת למאה אחוז. זה לא אני אומר לך במאה אחוז. הסיבה שאנשים לא מוצאים זוגיות, זה בגלל שהם רוצים את המאה אחוז. שהם רוצים את הכי קרוב לשלמות. שירצה משהו, שאני אגיד, וואלה, מתאים לי להיות שם. אבל כל מה שנותנים לך, זה לא מתאים לך, זה הבעיה. אז אולי לא צריך. למה? אתה צריך להתפשר בסוף על משהו. ככה, עכשיו. תסתכל לפה, בבקשה. תסתכל לפה. תסתכל לפה, ראשית. ככה עכשיו דף. תרשום איזה בת זוג אתה רוצה. אתה רוצה זוגיות? אם עכשיו מביא לך זוגיות טובה, אתה לוקח? יש מצב, כן. טוב, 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 עכשיו צריך להגיד, כן או לא, זוגיות טובה, שאתה עושה לך טוב, אתה לוקח? ברור. מביאים 5 שקל, מביאים 5 שקל, אתה לוקח? חברה לחיים, כן. חברה לחיים, כן. אוקיי, עכשיו תכתוב, אתה אומר לא זוגיות, חברה לחיים, סבבה. קח נייר, תרשום מה אתה רוצה, בהגדרות של החברה לחיים. אוקיי. רשמת. עכשיו אני אומר לך, תחשוב, יש לך 3 פעמים לתקן את הרשימה. תחשוב, תחשוב, אתה אומר, הבאת הרשימה. אני מביא לך את הרשימה, אתה חושב שתגיד לי חברה לחיים טובה? כן, עד שאני... אתה תמצא בחסרונות, אתה תגיד, לא, יש לי חסרונות אחרות, אני רוצה משהו אחר. ברור. ואז אתה לא תסתדר איתה. זאת אומרת, שלמה אתה לא מצליח, ואז אתה תחליף את הרשימה. ואז אני אגיד לך, תביא לך את הרשימה השנייה. אבל זה לא ייגמר, סתם זה יקרה. יפה, למה זה לא ייגמר? כי המוח שלך רוצה את המושלם. נכון. זה מה שאני מסביר, אז זה לא אני אומר לך, אתה רוצה את המושלם. זה כמו שאני אהיה בזוגיות, אני ארצה להיות רבה. ושיהיה לי ילדים, אני ארצה להיות חופשי. כי המוח שלך רוצה. כי המוח שלך רוצה את המושלם. הוא פותר את זה. אבל אם עכשיו... הוא מחפש את המושלם, הוא מחפש את 90%, לא את 100%. אבל אם יהיה מושלם, אז אני לא אהיה. אז כל דבר שאני אהיה, אחר כך יותר. היא אמרה את הנוסחה הנכונה, למה הוא מחפש את 90%? למה? רגע, תעצור אתה. אתה 99. רק לא 100. אבל גם לא 50%. כי אם אתה תגיד, אין בה, אני לא, אין מושלם, ותמיד זה שווה, לכן אני אחפש את 50%. לכאורה, אם אתה לא מחפש את המושלם. אתה אומר, אוקיי, אין מושלם, מבחינה אובייקטיבית, כל דבר שברון חסר אמר, אז בוא נחפש את ה-50%. ואני מחפש את ה-50%, אתה גם לא יכול למצוא זוגיות, כי אז הכל מתאים לך או לא מתאים לך באותו מידה. אם היית אומר, אין בעיה, אין מושלם, ובכל מקרה חיסרון, כל מה שיתנו לי נרצה עוד, אוקיי, אז הכל כבר מתאים לי. אז גם כן לזוגיות. בשביל זוגיות אתה צריך לשקר, אתה צריך להגיד, אוקיי, יש 90% ולא 50, ועדיין זה לא 100. אבל אתה לא יודע מי זה 90%. אתה חווה חיסרון נגיד, כן? מסביר לך, לא עזוב אותי ב-90%, ארון זה הבלוף, אתה צריך לבלף, אתה צריך להגיד אוקיי, בוא נשקר נגיד שיש יותר מ-50%, אבל לא נבלף יותר מדי ולא נחפש את המאה. כאילו, כי אם נחפש את המאה לא יהיה כלום, ואם נגיד את האמת שאין הבדל, אדם לא יהיה כלום, לכן נשקר נגיד שיש משהו יותר טוב ומשהו ונחפש אותו. עכשיו, נגיד לדוגמה, נגיד, בזוגיות ניתן את זה מהיבט נוסף, נגיד לדוגמה, נגיד שיש איזה קונפליקט ואתה עכשיו צריך לדעת אם לוותר או לריב. מה יקרה אם אתה תוותר על הכל? תוותר על הכל, כבר אין משמעות לזוגיות. מה יקרה אם תריב על הכל? אם תריב על הכל, גם כן לא ילך לזוגיות. מה אתה צריך לעשות? לפעמים לוותר, לפעמים לריב. אבל איך תדע מתי לוותר ומתי לריב? זה בעיה, כי אם אתה תדע מראש מתי לוותר ומתי לריב, אם תדעת בוודאות, גם כן כבר אין לזה משמעות. אוקיי, אז אני יודע שפה רבים, אני יודע שפה מוותרים, אז כבר אין משמעות, כי אתה מראש כבר יודע כבר את כל האופציות, מה יקרה? אבל אתה הולך, אבל יש גם כאילו, מה שנקרא, היד הנעלמת, שאתה יודע, לפעמים
יש לי שיטת ריב שומר. מה שאני מנסה לומר... בין לבין כבר אמרת ללכת לסוף. לי שיטת ריב שומר, את כל דבר שאתה אומר, חפש את ההפך שלו. כבר אמרתי לך עד הסוף, עכשיו הוא משהו אחר. לא נכון. אוקיי, גם את זה אפשר בטח, לא? לא נכון. אמרתי משהו אחר, לא. קודם כל אמרתי, תלך עד הסוף, אם יש שאתה לא הולך עד הסוף, אוקיי? תלך עד הסוף. רבי נחמן אמר, אני עקשן גדול בהרבה... אמר, אני לא מתעקש על כלום, אבל אני מתעקש על זה שאני לא מתעקש. אוקיי? אוקיי. סתם, אבל זה לא נכון, לא אמרתי לו תלך עד הסוף, אולי. אני לא אומר לך מה לעשות, אני מסביר לך את החוקים. אם תלך עד הסוף, תגיע לשם. תלך לאמצע, תגיע לפה. אתה רוצה ללכת לשם, תלך לשם. אני לא אומר לך מה לעשות, אתה רוצה להיות קיים? אתה צריך להיות מוכן לסבול. לא רוצה לסבול, צריך לדעת להקים. אתה רוצה אחד עד הסוף, אחד עד הסוף. אני לא אומר לך מה לעשות. כולם ידעו את זה כבר קודם. כולם ידעו את זה כבר קודם. אבל ידעת איך זה עובד. אבל ידעת איך זה עובד. אבל את ידעת, את ידעת מה זה עובד. כן, ברור שזה תמיד עובד ככה. ברור שידעתי את זה, אבל אני לא... כשאת רבה עם בן זוג, את יודעת שאם לא יהיה לך איתו מריבות, לא תהיה איתו. את באמת רבה איתו מתוך תחושה של אני מפחדת שהוא, אני מפחדת שהוא יסכים איתי, כי אם יותר מזה יסכים איתי, אנחנו לא נהיה ביחד. כשאת רבה עם מישהו, כשאת רבה עם המציאות, כשאת רבה עם המציאות, את באמת זוכרת, אוי ואבוי לי עם המציאות, תגיד לי, אין בה, קחי מה שאת רוצה. עכשיו נגיד, את פתאום אלוהים מתגלה עלייך, אומר לך, תקשיבי, את סבלת הרבה, הצגת לי את בחורה נחמדה, מה את רוצה, קחי. זה מסוכן, אני מסביר לזה מסוכן, אני אומר לו, קטן מה שאני רוצה, את לא קיימת יותר, זה פיתוי. נכון. נו, היית יודעת את זה? עכשיו מישהו אומר, קחי כל מה שאת רוצה, אתה אומר, לא, אני לא רוצה. מה, את רוצה לסבול? מה פתאום? תן לי מה שאני רוצה, אבל הוא יחסר אותך. זה ברור שאני יכולה לקבל את זה בחיים, כי אין דבר כזה. לא, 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 בהנחה שיש דבר כזה. בהנחה שיש דבר כזה, לא, אני... אם היה ברור לך שאין דבר כזה, לא היית מחפשת, אתה יודע... אני אשמיד את עצמי, אותו רגע. עכשיו, איך בן אדם מגיע לתחושה הנחמדה הזאת, שאפשר להגיד שהיא מאוד רע, אבל היא גם כן מאוד נחמדה, שכשרע לך, אתה בעצם מבין איך הרע משרת אותך, אתה נלחם בו, אבל נלחם בו בתור משחק, כי אתה יודע שבזכותו אתה קיים. איך בן אדם מגיע לכל הדבר הזה? על ידי שהוא לומד ומבין כמה שיותר את המנגנונים של המציאות. כל מה שאני מסביר פה, לדוגמה, אם רע לך, תחשוב על זה שתמיד יהיה לך רע, אבל אל תחשוב על זה יותר מדי, כי אם ככה, אז ככה, כל הדברים האלה, כדי להגיע למצב שאתה יכול לראות את זה מול העיניים ולחוות את זה, אתה צריך להיות בטוח בזה. עכשיו, כדי להיות בטוח בזה, צריך לחקור את המנגנונים. ככל שבן אדם חוקר יותר את המנגנון של הרצון, מה תפקידו של הרצון, מה מקומו של הרצון, איך הרצון תלו לקיום, האם באמת בלי טוב אין רע, אם אפשר להשיג טוב בלי רע, אם אפשר רע בלי טוב, ככל שבן אדם חוקר את זה יותר, ככה תמונה יותר ברורה לו, ואז הוא מבין איפה הוא נמצא במשחק, ואז הוא אומר, אוקיי, אם אני אלך לשם, אני ככה, אני רוצה עוד פה, ואז הוא יכול לתמרן. כי רוב האנשים, אם תגיד לו, תקשיב, גם אחרי זה וזה יהיה חסר לך, הוא לא יאמין לך, כי אין לו את הידע. ובבית מסוים יותר כיף לו, כי אז יותר קיים, צריך לו את התחושת קיום. אבל בבית אחר יותר רע לו, כי יותר מפחד. יש לי הישגים. אני מסביר עוד פעם. כדי להגיע למצב שאם רע לך ממשהו, את מסוגלת לפתור את בעיית הרע, על ידי שאת אומרת לעצמך, אוקיי, בכל מקרה יהיה לי רע, ואני רוצה להיות קיימת, אז בעצם הרע משרת אותי. אתה מבין טוב שאני אגיד רע לך, אתה אומר אוקיי, אני מעדיף שישאר הרע, כי אוי ואבוי אם לא יהיה רע, לא יהיה קיים, אני רוצה להיות קיים, אז הרע משרת אותי, נגיד. כדי להגיע לכזה מצב, שאתה באמת חווה את זה, ואתה אומר כן, אבל אני לא ארצה את זה יותר מדי, כי אם אני ארצה את זה יותר מדי, אני גם לא יהיה קיים. לכן צריך להגיד שאני לא רוצה את הרע כדי להיות קיים, ועדיין לרצות אותו כדי להיות קיים. כדי להגיע לכזה מצב, אתה צריך להיות בטוח שזה האמת. איך אתה יכול בטוח שזה האמת? אם אתה חוקר את הדברים האלה, עד שאתה משתכנע בשכל שיושב לך פיקס מצד ההגדרות, ההגדרה של קיים שווה להגדרה של טוב ורע, שווה להגדרה של מתשק, כי הדברים האלה מחויבים מצד ההגדרות שלהם. ואת מי שיחקור את הדברים האלה יראה שהדברים האלה נכונים, לדוגמה, בלי קיום אין טוב ורע, בלי טוב ורע אין קיום, מי אמר? זה דברים שהם נכונים מצד הגדרתם. אם אתה תחקור, אתה תראה שמחויב מציאות, שכשיש קיום, מחויש טוב ורע, שיש אמת ושקר, שיש רצון, שיש חיסרון, שיש את כל הדברים האלה, מחויב. ואז אתה יכול להיות בטוח בזה, ואם לא בא לך על כל המשחק הזה, ואתה אומר, לא רוצה להיות היתרונות, לא חסרונות, עזבו אותי, אתה מוכן לוותר על הקיום? אם ויתרת על הקיום, קיבלת פתור. הבנו? ואם אני רוצה להיות קיים וגם לזרור, וגם שזה לא לזרור, זה כבר עכשיו קורה. כמו הריקוד שבדברים, החדוש של הדברות. אבל אם זה יהיה רק ריקוד, אז עוד פעם לא תהיה קיים. לא, ריקוד שבדברים, כאילו.
סתם דוגמא. מה בדברים? ריקוד? ריקוד שבדברים, או אחדות שבדברים. אתה לא מבין שכל דבר שאתה רוצה, אם יהיה לך אותו, אתה תהיה בבעיה? לא משנה איך תגדיר אותו, תקבל אותו, אתה בבעיה. למה? כי אם יהיה בדיוק את מה שאתה רוצה... לא, כי אם יהיה בדיוק את מה שאתה רוצה, כבר אין כלום. אבל יש משחק. משחק. בסדר, אבל תמיד יש משהו שאתה רוצה להיות אלוף, נגיד שאתה רוצה להיות אלוף העולם ב... איגרוף. נגיד שאתה תהיה אלוף העולם באיגרוף, ברמה כזו... נגיד שאתה רוצה להיות אלוף העולם באיגרוף, ואז אתה מתאמן, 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 ומנצחים אותך. אתה רוצה להיות אלוף העולם באיגרוף. ואז אתה אומר, אוקיי, להתאמן לא יעזור לי יותר מדי, כי מנצחים אותי, אולי הגיע הרגע ללכת לרב. ואז אתה הולך לרב, ואז הרב אומר לך, אוקיי, אתה רוצה את אלוף העולם באגרוף? לא ברור. הוא אומר לך, אוקיי, יש לי פה ספר תהילים, קמיע, שים אותו, אתה הופך להיות אלוף העולם באגרוף. אתה שם את הקמיע, אתה מנצח את העולם באגרוף. זה מספק אותך? לא, למה לא? כי אתה אומר, כן, אבל אני רוצה לנצח בלי הקמיע. לא רוצה להיות תלוי בקמיע, ואם יקחו לי את הקמיע? אוקיי. ואז אתה עושה עוד איזה תהליך, ואז אתה הולך לרב אחר, ואז הוא מחשף אותך באיזה כישוף שאי אפשר לשנות אותו יותר לעולם. ושאתה בטוח שאי אפשר לשנות אותו, ואתה כאילו מחשף אותך, ואתה הורג את המחשף, אז אי אפשר להחזיר את זה אחורה, וכו' וכו' וכו', ואתה בטוח שאתה תנצח את כולם לנצח נצחים. אוקיי, ואז אתה הולך ברחוב, אתה אומר, אני אלוף עולם באגרוף, וכל מי שבא, אתה נחם ואתה מנצח אותם וכו' וכו', ואז כיף לך וטוב לך וזה וזה וזה. ואחרי זה מה אתה עושה? כלום. למה? כי אין, כי אף אחד לא בא לריב איתך יותר. ומי יריב איתך עכשיו? כל פעם שזה, הוא מנצח. אף אחד לא עולה לזירה. אז איך אתה יכול להרגיש את הנוכחה בגרוף? אבל אם אני עכשיו... אז מה אתה תעשה? אתה תתחפש, ואתה תשחק אותה כאילו אתה לא יכול, ואתה תפסיד בכוונה, וזה לא יחב לך. גידו, רגע, אבל הוא לא בוכה, זה לא כואב לו באמת, אז מה זה נותן? לא, אז אתה כאילו תשחק אותה פצוע, ואז תגיד, טוב, אני כבר רוצה להיכשל כדי שאני תהיה מוכן לנצח. אבל תמיד יש משהו, תמיד יש משהו. גם אם אתה יהיה חסר משהו אחר. אבל לא יצטרך שתשיג את כל מה שאתה רוצה, אתה בבעיה חמורה. טוב, אין דבר כזה. למזלך טוב אין דבר כזה, אבל זה גם מזלך גרוע. כי אתה עדיין רוצה את זה. בלב, בלב עמוק, בן אדם אומר, הלוואי שיהיה את כל מה שאני רוצה. תגיד לי, ואם אני... ובלב עמוק עמוק, בן אדם אומר, אוי ואבוי לי את כל מה שאני רוצה. ואתה רוצה את שניהם בו זמנית. נו. אבל זה כבר שחסר לך, אז יש לך את הרצון לרצות, תמיד? הרצון והחסר זה ביחד מגיע. נכון, אז מצד אחד זה גם טוב שזה ככה. שגם יש הכל, אבל אין הכל. אתה רוצה שיהיה לך הכל, ואף פעם אין לך את הכל. זה גם טוב, ואתה אומר שזה... אתה רוצה לשאול משהו? אוקיי, טוב, הבנו. אז מה זה חיים טובים באמת שאתה אומר שאתה מתכוון? חיים טובים באמת זה שיש לך את האופציה לצאת החוצה. הבנת? מה שאתה רוצה, ולחזור. חיים טובים באמת... תראה, קודם כל, תראה, יכול להיות שזה חיים מאוד גרועים. אבל באמת מסוים, חיים טובים באמת, שאתה מבין מה קורה פה במערכת. אתה באמת מבין מי נגד מי בסיפור. למה זה לא מה שיש לך, את מה שאתה אתה באמת מבין, זה בגלל זה, וזה תלוי בזה, וזה קשור לזה. אתה מבין מה קורה איתך.